סימן תוף קוף ממחס סעיף ג' הקויבר אסמי סוי ביום טוב שני של גולויויס שהוא יום טוב ואחרוין או ביום טוב שני של הצרס. העיקרון של הסעיף כפי שמבואר במשנה ברורה שביום טוב שני שאין לאחריו חול המועד כגון ביום טוב שני של שבי של פסח או יום טוב שני של שמיני הצרס או יום טוב שני של הצרס, שאין לאחריהם חול המועד, הדין הוא שאבילו סיועים רישוין דוחה את היום טוב שני. מכיוון שאבילו סיועים רישוין הוא מדי רייסה, ויום טוב שני הוא רק מדי רבונון, או סיועים סיועים רישוין מן התוירו, ודוחי יום טוב שני די רבונון, ומתאבלים ביום טוב שני עצמו. כל זה אמור ביום טוב שני של אחרוין של חג. אבל ביום טוב שני של חג הראשון, יום טוב שני של חג הראשון של פסח או של סוכס, הדין הוא שלא נוהגים בו מנהוג האבלוס. כמו שמבואר בסעיף הקודם, כי יום טוב שני של חג הראשון הוא גם חול המועד, וחול המועד הוא דוירייסה. לא יאוסי אבלוס שהוא מצווה דיוחיד, ודוחי שמחה סרגל שהוא עסד רבים. נקרא שוב את השולחון אורוך, אומר השולחון אורוך, הקויבר סמי סוי ביום טוב שני של גולויויס, שהוא יום טבו אחרוין, או ביום טוב שני של הצרס, נויג בו יבילוס, עם אויו או ישראיו עם יוי מיסה ויוי עם כבורה, יוי מיסה וכבורה שאז דוי רייסה, אויל ויום טוב שני מדבריהם, והבילוס יוי עם רישוין של תוירו, ידחה עשה של דבריהם, מפני עשה של תוירו. כיוון שאבילוס יום ראשון של תוירו, יום טוב שני זה רק מדרבונון, אז ידוחה עשה של דבריהם מפני עשה של תוירו. אבל אם קובו ביום טוב בי של ראש השונה, אינו נויג בו יבילוס, ששניהם כיועים אורויך. לא ברור לי למה יום טוב בי של ראש השונה שייני הרי סוף סוף היום השני הוא רק מדרבונון. אומר הרמו ויש חולקים דה סבירלו דין אבילוס נויג בשום יום טוב שני וכן מנג פושוט ואין לשנויס. למה אין אבילוס נויג בשום יום טוב שני? המשנבור המסביר דה סבירלו דה אפילו אבילוס יוים רישוין הוא רק מדה רבונון ולכן שמחס הרגל גם של יום טוב שני עדיפה כי סוף סוף זה מצווה של רבים. נקרא את המשנה ברורה. אומר המשנה ברורה סעיף קוט ניוד מייסוי. מה כתוב בשולחון אורך? הקויבר אס מייסוי ביום טוב שני של גולויויס שהוא יום טוב או אחרוין, הדינו שאוסי אבילוס דה רייסה ודוחי את היום טוב שני שהוא מדי רבונון. אומר המשנה ברורה דווקא זין מסי מצווה שמפורשים בתורה, אבל אותם שאוסיפו עליהם אין אבילותם אלא מדי רבונון. מובא כאן בהערה שזין מייסי מצווה הכוונה לאוביב אימוי בנוי ביטוי אוכיב מאובי ואחויסוי מאוביב בתולה שלא התקדשה לאיש ואשתו ואויסום שאוסיפו עליהם הכוונה לאוכיב מאימוי אחויסוי מאימוי בן פסול או בן נשואה אחותו מאביב הנשואה ואישה לבעלה. הדין הוא שהוסיפו עליהם והם לא מדוי רייסה. או אחרוין, מה שאין כן יום טוב שני של גולויס בתחיל הספסח או יחג, לא יגורה מחול המועד. יוי מיסה וכבורה, היום אביל שמה מיסה והכבורה דוי רייסה. אבל אם מת מאתמול ונקבר ביום אחרון, יום כבורה מדברי סויפרים, ואין עוד דויכו יום טוב, אף על פי שהוא רק מדברי סויפרים. אף על פי שהאבילות שיום טוב שני רק מדברי סויפרים, אבל מכיוון שהוא לא מת היום, אז גם האבילות היא רק מדברי סויפרים. של תוירו דמידי זהירו, התוירו לטעם אלי קרויבים אפילו לקויינים, וכל שכן דישראלים חיובים לטעם אלי קרויביהם, והכל הוא כדי שלא ימנעו מלהתאבל עליהם. שמע מיני דה ביואי מיסה חייב להסאבל עליהם. מאיפה אנחנו רואים? מה המקור שהאבילות שיום ראשון? אודו ירייסה, מבאר המשנה ברורה שמזה שהתורה הזהירה להתאמל לקרובים אפילו לכהנים, והסיבה
כדי שלא ימנו מלהתאבל עליהם, רואים שהאבלוס של היום הראשון היא דאורייתא. דאין נויג, זה שיטה סרמו, שיש חולקים דסבירלו, דאין נויג אבלוס בשום יום תופשני, וכן מנג פושוט ואין לשנויס. אומר המשנה ברורה, טעמם של היש חולקים דסבירלו, דאפילו אבלוס ימרישן רק מדרבנן, ולכך שמחה סרגל עדיפה, דו מצווה של רבי, אומרם שתיהם דרבנן, גם יום תופשני וגם אבלוס, אבל אבלוס עודיף, כיוון שהאבלוס היא, אבלוס תידחה, שמחה סרגל היא עדיפה, כיוון ששמחה סרגל זה מצווה של רבים. והיתר סעיף ד', זה שאומרנו שהקויבר מייסוי בו רגל, לא חלה עליו אבלות, כמו שמבואר בסעיף בייס, ששמחה סרגל שהוא הסדר רבים דוחה את האבלוס שהוא רק מצווה דיוחיד, אז זה שאומרנו שהקויבר מייסוי בו רגל, לא חלה עליו אבלות, ומה? ומסביר המשנה ברורה, לא ישנה כסותו, אף על פי ששאר אובל משנה ברגל את הכסות, יש לו לבוש מיוחד לרגל, אבל זה שלא התחיל עדיין באבלוס, הדין הוא שהוא לא ישנה את הכסות שלו ברגל, אלא הוא ילבש כסוס של רגולים, נמילה דבורים של פרעסיה, אבל דבורים שבצינה, מה זה דבורים שבצינה? המשנה ברורה מסביר שהכוונה לרחיצה בחמין, תשמיש ותלמותרה, בכל הדברים האלו הדינו שנויה גם ברגל, מי הוא מותר לישוין עם אישטוי בחדרוי ואין צורך שמירה. אומר המשנה ברורה, סעיף קוטנט הסבוב לא חל עליו הווילות ולא ישנה כסותו, אף על גב דשאר אבל משנה ברגל, והוא לא לובש בגדי יום טבע רגילים, מכל מקום זה שלא התחיל עדיין באבילות, חל עליו אבילות ברגל עצמו, אז כיוון שהאבילות חלה ברגל עצמו והוא לא התחיל אותה קודם, אז הדין הוא שאין לינוקן ברגל, אלא הוא לובש בגדי רגל רגילים, גם אם משנה מקומו הועיל ולא שינה קודם יום טב, ולעניין תפילין בכל המועד ביום ראשון שמס לומס, עין לעיל בסימן למת חטא, במשנה ברורה, סעיף קוטנטה זין, ואין בשארית שובה, בסימן זה שבצינה, סעיף קוטנטה זין במשנה ברורה, הדין הוא שדבורים שבצינה נויג ברגל. אומר המשנה ברורה, היינו רחיצו בחמין, ותשמיש ותלמוד תוירו נוהג בכל זה אבלוס ואוסור, ויש מתירים בתלמוד תוירו, יש מתירים בתלמוד תוירו ברגל גם לאובל. בתיימא דמליסא שמתירים בתלמוד תוירו מובא כאן בהערה בשם החכם צבי, ובא בשארית שובה סעיף קוטן ד', שלעניין מצווה תלמוד תוירו יש לסמוך על הרמב״ם, שהרמב״ם סובר שאין אבלוס ברגל אפילו בדבורים שבצינה, ואין נכון לומר לחייב אותו ללמוד בכל הרגל דין האבלוס ודבורים הרועים שבירמיהו. בשם אליהו רבי מובא כאן שיש לצרף לזה דעת הסוברים שדברי תרם בכלל דבורים שבפרסיה. עוד מובא כאן בשם הפסחי תשובה, בשם השוד דף אש, ובר הפסחי תשובה סימן שין צדיקתי ספקות נא' שדברי תרע אסורים משום שמחה, וברגל אין לאסור זאת משום מצווה שמחה סרגל שמידי רייסה, וזה דוחה אבלוס דה דבריהם. ויתר על קופונים יש מתרים בתלמוד תרא, מכל מקום לעניין לעלות לתורה ברגל לצרפו למניין הקרואים, נראה דלכתחילה אינו כדאי. לגבי שמחת תרא, שהמנהג שכל אחד מהציבור עולה לתורה, מובא כאן בהערה בשם החוכמה שלמה שמותר גם לאבל שמת לא מת ברגל לעלות לתורה, כי אם הוא לא יעלה לתורה זה נחשב לאבלוס בפרעסיה. ויתר סעיף A, אף על פי שאין אבלוס נויג במויד, הנינוס נויג בוי, שימס לו מס בכל המויד אוסור בדבורים שאוינן אוסור בוהם. איזה דברים אוינן אסור? מובא כאן משנבור שאוינן אסור בבוסור ויין, והסיבה שהנינוס נוהגת ברגל אף על פי שהאבלוס לא נוהגת ברגל, אז למה הנינוס כן נוהג? אז מובא כאן בהערה בשם הלבוש, כיוון שהדין של הנינוס זה לא משום אבלוס, אלא כדי שיהיה ליבו פנוי לחשוב על צורכי המת, להתעסק עמו בקבורתו ולא יתעצל בקבורתו, אז לכן הדין הוא שאף על פי שהאבלוס לא נוהג, אבל הנינוס כן נוהגת. מובא כאן עוד בהערה בשם המשנה ברורה לעיל בסימן עין א' ספקות נ' שדעת השולחן ערוך, שאף
אם יש לו מי שתעסק בקבורתו, חל עליו דין הנינוס ופוטור מכל המצווס, ואסור לו להחמיר על עצמו מפני כבודו של מת, שלא יאמרו שהמת זה קל בעיני האוינן ואינו חרד על מיטתו. אלא שרוצה להחמיר באופן זה, אין מוכים בידו. על כל פוני, מה כתוב? כתוב שאף על פי שהווידוס לא נוהג, אבל הנינוס כן נוהגת. ואימס ביום תאבי נרויצי לקובוי בוי ביום, אין עולוב דין הנינוס, כיוון שהוא לא עסוק בקבורתו, אלא אם כן צורך להכשיך על התחום, להכין לו צורכי קבורה, אז חל עליו דין הנינוס משור שמחשיך. אבל אם מת ביום טוב שני והוא רוצה לקובו בו ביום, או ביום טוב ראשון והוא רוצה לקובו על ידי אינו יהודי, חל עליו הנינוס, כיוון שהוא צריך להתעסק בקבורה שלו. אומר המשנה ברורה ספקות ניון זין, הנינוס נויג בוי. מה הכוונה? שאוסור בבוסור ויין לכל הדינים השיוכים להנינוס, ואין הוא רוצה לקוברוי. אם הוא לא רוצה לקבור אותו, הוא לא מתכנן לקבור אותו, ממילא לא חל עליו דין הנינוס. מה הפשט אין הוא רוצה לקוברוי? שהנוכרים אינם רוצים לקוברו. אבל אם הוא רוצה כן לקבור אותו, משור הוא רוצה להכין לו צורכי קבורה, אז משעה שהוא מחשיך על כך, חל עליו דין הנינוס, משור שמחשיך, אומר המשנה ברורה, אבל לא מקודם. וגם דווקא אם הוא מחשיך, אבל אם אינו מחשיך, אף על פי שהוא סמוך לערב, חייב בכל המצוות. הדין הוא שאוינן פטור מכל המצוות, והסיבה לכך מבואר בשער הציון, בסימן תוף רשמם, ספקות ממחס, משום שאויסק במצווה פוטר מן המצווה, מכיוון שהוא עסוק במצווה סקבורה, אז הוא לא צריך לעסוק במצווה אחרת. מצווה שעובר עליה בקום ועשה, כמו מצווה סוכה, אז מובא במשנבור שם, בסימן תוף רשמם, ספקות ללמד א', שהפרימיגודי מסתפק עם אויינן פטור. וייטר... קורס המוגן אברום, דווקא בשעה שהוא מחשיך, אבל בליל יום טוב שני חייב בכל המצוות, דווקא ביום של יום טוב שני אמרינן זה ככל שביעור הבונון, אבל לא בלילה שלפניו, כיוון שאין דרך לקבור בלילה. ולפי זה איך דמס לומס ושמיני הצרס מותר לקדש בליל שמחסטרה ולבורך המויצי וברגס המוזוין. לא ברור לי מה החידוש של המוגן אברום, הרי בכל מקרה בלילה של קודם ודאי שהוא לא עסוק בצור כאמס, והוא רוצה לקובוי בוי ביום, לאו דווקא, אלא רוצה לו עם הכל שהיכולת בידו לקבו, ולאפוק אם אפשר לקבו מחמת חג האקום, או הנה סחר לא יחל עליו דין הנינוס. ואילן בסימן הילף משתבור ספקות ניוד א', חל עליו דין הנינוס ואוינן ברגל, אוסור בדיוותי רודו, אוסור בשמחה, ופיקודי השמשורים מסמכי לב, וכל שכן לא אוסור לעלות בתוירו. והנה מדברו ממש מדב, בשעה שאינו רוצה לקובו ביום טוב ראשון, כגון בלילה של דרך לקוברו, אפילו אוכי אוסור בדיוותי רה. ואיין בדוגמבו שמייסיג הזה, דכיוון שאז אין דין הנינות, למה יעשו בדברי תורה? הרי בכל מקרה אין שם דין של הנינות. וכן מפקפק על זה בספר בגדי ישע עין שום.